ויני את שרמוס לשון, שיעור 6. האזינו לדיאלוג. דוד מספר לשרה על משפחתו. Sara, ¿tú debes conocer a mi familia? ¿Quieres comer con nosotros? Con mucho placer. ¿Tienes familia grande? Somos 5, mis genitores y 3 hermanos. ¿Y tu gran papá y gran mamá no están con vosotros? No, ellos moran en sus casas. האזינו לדיאלוג שנית. Sara, tú debes conocer a mi familia. ¿Quieres comer con nosotros? Con mucho placer. ¿Tienes familia grande? Somos 5, mis genitores y 3 hermanos. ¿Y tu gran papá y gran mamá no están con vosotros? No, ellos moran en sus casas. דוד אומר לשרה כי היא חייבת להכיר את משפחתו. שימו לב כיצד הוא אומר זאת. Sara, tú debes conocer a mi familia. Sara, tú debes conocer a mi familia. המילה למשפחה היא פמיה, לפמיה. כיצד נאמר המשפחה שלי? מפמיה, מפמיה. הפועל קונוסר פירושו להכיר, קונוסר. בעברית אנו אומרים, אני מכיר את האיש. אני אוהב את החורף. היא מכירה את אבא של דוד. את רוצה את העוגה הזאת? אנחנו מכירים את המשפחה הזאת. הוא רואה את המשחק בטלוויזיה. המילה שבאה אחרי המילה את נקראת מושא ישיר. מצאו את המושא הישיר במשפטים שזה עתה שמענו. אני מכיר את האיש. האיש הוא המושא הישיר. אני אוהב את החורף. החורף. היא מכירה את אבא של דוד. אבא של דוד. את רוצה את העוגה הזאת? העוגה הזאת. וכן הלאה. בעברית אנו חייבים להציב את המילה את לפני מושא מיודע או שם פרטי. אני אוהב שוקולד. אני אוהב את השוקולד הזה. אני אוהב את אבא ואת אמא. בלדינו המילה פירושה את. אבל שימו לב להבדל משמעותי אחד בין עברית ללדינו. בלדינו משתמשים במילה אך ורק לפני מושא מיודע אנושי. זאת הסיבה שדוד אומר קונוסר אמי פמיה. להכיר את המשפחה שלי. אין עוררין על כך שהמילה פמיה מייצגת מושא אנושי. מי פמיה הוא מושא אנושי מיודע. המילה מי היא זאת שמסמלת לנו ידוע, המשפחה שלי. ולכן דוד אומר קונוסר אמי פמיה. אבל דוד אומר עוד משהו לפני קונוסר אמי פמיה. הקשיבו. Tú debes conocer a mi familia. Tú debes conocer a mi familia. דבס. את חייבת או אתה חייב. דבס. Tú debes conocer a mi familia. כיצד תאמרו אתה חייב להכיר את משפחתי? Tú debes conocer a mi familia. כיצד תאמרו את חייבת לדבר? דבס אבלר. tú debes hablar. אתה חייב לשיר. debes cantar. tú debes cantar. את חייבת לספר. debes contar. tú debes contar. דוד ממשיך. ¿Quieres comer con nosotros? ¿Quieres comer con nosotros? האם אתם זוכרים את המילה עם בלדינו? כיצד תאמרו איתי? con מי. con מי. כיצד תאמרו איתם? con ellos. con ellos. וכיצד תאמרו איתנו? con nosotros. con nosotros. אתה רוצה או את רוצה בלדינו קרס.
קרס. כיצד תאמרו, אתה רוצה לשיר? קרס קנטר. Tu quieres cantar? את רוצה לספר? quieres contar? Tu quieres contar? אתה רוצה לדבר. quieres hablar? Tu quieres hablar? המילה comer פירושה לאכול. comer. כיצד תאמרו, אתה רוצה לאכול? quieres comer? Tu quieres comer? וכיצד תשאלו, את רוצה לאכול? quieres comer? Tu quieres comer? הקשיבו לדוד. ¿Quieres comer con nosotros? את רוצה לאכול איתנו? ¿Quieres comer con nosotros? שרה עונה, בעונג רב. Con mucho placer. Con mucho placer. כיצד תאמרו, בעונג רב, בלדינו? Con mucho placer. וכעת היא שואלת אותו, ¿Tienes familia grande? ¿Tienes familia grande? tienes, יש לך או יש לך. tienes. פמיה, אתם כבר יודעים. משפחה. פמיה. גרנדה, גדול או גדולה. גרנדה. מה שרה שואלת את דוד? ¿Tienes familia grande? יש לך משפחה גדולה? ¿Tienes familia grande? דוד עונה. Somos 5. Somos 5. בשיעורים הקודמים פגשנו את הפועל סר, להיות, yo, so. tú sos. él o ella, es. Nosotros o nosotras, somos. Vosotros o vosotras, sos. ellos o ellas, son. בדיאלקטים מסוימים של לדינו, סו הופך לסה. יוסו, יוסה. וסומוס הופך לסמוס. מוזוטרוס סומוס או מוזוטרס סומוס הופך למוזוטרוס סמוס או מוזוטרס סמוס. כך גם בדבריו של דוד. Somos 5. המילה סינקו פירושה 5. כמה נפשות במשפחה של דוד? Somos 5. נכון, 5 נפשות. וכעת הוא מפרט. Mis genitores y 3 hermanos. Mis genitores y 3 hermanos. אם המילה לאח היא הרמנו, מהו לדעתכם פירושה של המילה טרס? Mis genitores y 3 hermanos. נכון, 3. טרס. כמה אחים יש במשפחתו של דוד? Mis genitores y 3 hermanos. 3 אחים. גרן פאפה היא אחת המילים לסבא, וגרן ממה היא אחת המילים לסבתא. גרן פאפה, גרן ממה. מה שרה שואלת את דוד? ¿Y tu gran papá y gran mamá no están con vosotros? ¿Y tu gran papá y gran mamá no están con vosotros? וסבא וסבתא שלך אינם איתכם? במשמעות של אינם גרים איתכם? ¿Y tu gran papá y gran mamá no están con vosotros? בתשובתו, דוד משתמש בפועל מורר, לגור. מורר. No, ellos moran en sus casas. No, ellos moran en sus casas. הווה נטה את הפועל מורר לפי הגופים השונים. להזכירכם, הפועל מורר נוהג כמו הפועל אבלר. אבלו, אבלס, אבלה, אבלמוס, אבלש, אבלן. אני גר מורו, יומורו. היא גרה. מורה, איה מורה.
את גרה. מורס, tu moras. אנחנו גרים. moramos, nosotros moramos. הן גרות. moran, ellas moran. אתם גרים. מורש, vosotros מורש. המילה סוס פירושה שלהם. היכן גרים סבו וסבתו של דוד? Ellos moran en sus casas. הם גרים בביתם. כיצד תאמרו, אני גר בביתי? מורו אין מקזה. יו מורו אין מקזה. הוא גר בביתך. מורה אין tu casa. אל מורה אין tu casa. הם גרים בביתם. Ellos moran en sus casas. האזינו לדיאלוג, כשכעת אתם מבינים אותו היטב. Sara, ¿tú debes conocer a mi familia? ¿Quieres comer con nosotros? Con mucho placer. ¿Tienes familia grande? Somos 5, mis genitores y 3 hermanos. ¿Y tu gran papá y gran mamá no están con vosotros? No, ellos moran en sus casas. עד כאן, ויני את שרמוס לשון, שיעור 6.